שלום לכולם, כאן גיא אסלנוב, ברוכים הבאים לפרק השני של אמיר חצרוני ב... אוקיי, לפרק השני של אמיר חצרוני באלדן פאק. אמיר חצרוני באלדן לינג פרק 2. בפרק הקודם דיברתי על בעל רייקארד ועל הבלספמס בלייד, ואני רוצה לצאת בהצהרה רשמית שאני מוותר על הרעיון הזה. סיבה ראשונה שאני מוותר על זה, זה סולי בגלל ההיגיון, הבלספמס בלייד זה נשק צ'יז לכל דבר ועניין. פשוט תגידו לי כאילו לדעתכם, אוקיי? זה נראה לכם הגיוני, שברן צ'אלנג' אני אשתמש בנשק שעושה פייר דמג' ויש לו אש אפור שמחזיר לי 10% מה-HP אם הוא פוגע. זה מאוד פשוט, אוקיי? בשנייה שאני מרים את החרב הזאת, השאלה האם אפשר לעבור את אלדן רינג בתור אמיר חצרוני, הופכת ל... האם אפשר לעבור את אלדן רינג בתור אמיר חצרוני עם הבלספמס בלייד? וספוילר, התשובה היא כן. סיבה שנייה שוויתרתי על זה, זה שעם החוקים שהצבתי מקודם, אני לא מסוגל להשיג את הנשק הזה. אני לא מספיק טוב ואין לי בעיה להגיד את זה. עשיתי אסטאבליש בפרק הראשון, שעד שאני אשיג את הבלספמס בלייד, אני אשתמש בסכין של מלאקית. זה אומר שגם נגד רייקארד, אסור לי להרים את הסרפנט סנטר. אני צריך לנצח את הנחש הענקי הזה עם סכין. ועל הנייר זה באמת לא נשמע כזה מסובך, אוקיי? רייקארד הוא לא בוס כזה קשה. אבל אז אתם לוקחים בחשבון שכל הרצפה סביבו מכוסה בלבה, אז זה אומר שאני לא יכול להתקרב אליו. ובנוסף לזה... רגע, what the fuck? אני חוטף אינווייד? איך אני חוטף אינווייד? אני אפילו לא סיימתי עם האקספוזיציה עדיין. נראה לי אינווייד זה החלק השנוא עליי במשחק, כאילו אני כולי רוכב על הסוס שלי, מנסה להרוג את אלוהים, הכל טוב ויפה, ואז אתה פשוט קוטע הכל, נכנס לעולם האישי שלי ועוד עושה בלגן? נו באמת! אם רק הייתה דרך כלשהי לגרום לזה שאנשים לא יוכלו להיכנס לשיט האישי שלי ולבלגן הכל? רגע, יש דרך, הספונסר של הסרטון הזה, Surfshark VPN. כן, שמעתם נכון, סוף סוף קיבלתי ספונסר, ובנוסף לזה זה ספונסר מחברה שאני לג'יט השתמשתי בה גם לפני שהם עשו לי ספונסר. למי שלא בדיוק סגור על מה זה VPN, כשאתם מתחברים לאינטרנט דרך הטלפון או דרך המחשב או דרך כל מכשיר שמקבל אינטרנט, אתם עושים את זה ישירות דרך השרת של ישראל. ויש לזה הרבה מאוד חסרונות, כמו העובדה שבגלל שאתם מתחברים מישראל, אתם מוגבלים רק לתכנים שישראל מציעה לכם. זה אומר שאם לדוגמה אני רוצה לראות נגיד The Office בנטפליקס, אז היי, אני לא מסוגל בגלל שדה אופיס מוגבל רק לארצות הברית. כאילו, רק בנטפליקס יש קטלוג של מאות אם לא אלפי סרטים וסדרות שלא נגישים לך רק כי אתה מתחבר בארץ. והחיסרון השני הוא כשאתה מתחבר ישירות, יש הרבה מאוד מידע שזמין עליך. ו-VPN פותר גם את זה בגלל שכשהוא דלוק הוא מעביר אותך דרך המון שרתים לפני שהוא אשכרה מעביר אותך לאינטרנט. אז בעיקרון אין לך עקבות. וצופים קבועים של הסרטונים שלי מאוד ישמחו לשמוע את זה, הם עשו את זה נגיש למפגרים. זה באמת פשוט ברמה של אתה פשוט בוחר דגל של מדינה ולוחץ תתחבר. צריך להיות ברמת IQ של איש מערות כדי לא להבין איך לתפעל את זה. אז אם כל מה שאמרתי עד עכשיו עניין אתכם ואתם אולי רוצים לנסות, Surfshark מציעים ממש עכשיו דיל של 24 חודשים, שאם אתם קונים אותו אתם מקבלים 3 חודשים במתנה. פשוט תיכנסו ללינק בתיאור הסרטון או שתסרקו את הקוד שנמצא עכשיו על המסך ותכניסו את הקוד שנמצא על המסך. אם ניסיתם את זה לאיזה שבועיים שלושה והחלטתם זה פחות בשבילכם, אז הכל טוב, כי כל עוד לא עבר חודש אתם יכולים לקבל החזר כספי מלא מתי שבא לכם. אז תודה רבה ל-Surfshark שעשו ספונסר לסרטון הזה. הם מביאים לי כסף בכמויות מגעילות. אז אחרי שהחלטתי שזה לא אפשרי לנצח את רייקארד, השלב הבא במסע שלי הוא לחפש עוד סמיתינג סטונס ולעשות את הנשק הכי חזק שאני מסוגל לעשות. וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים להיכנס לקפיטל. אז עליתי על טורן והתחלתי לרוץ במדרגות ואוקיי, סליחה, סלחו לי. הגעתי לסייד אוף גרייס, עשיתי רסט והגעתי למסקנה שאני פשוט לא מסוגל לתת לשני ג'וסי בויז כאלה לחיות. קטע מצחיק עם הצ'אנקי בויז האלה. זה שזה פשוט brain dead, הוא צמח, אז אני יכול לדקור את חבר שלו ולא אכפת לו. זה מאוד מזכיר את המערכת יחסים ביני לבין אבא שלי. אתם יודעים, אני ממש מלגלג בטרי סנטינל, ובנוסף לזה, כל מי שמסתבך עליו אני מלגלג גם בו. כאילו הטרי סנטינל זה פשוט אויב גדול עם מתקפות גדולות ואיטיות. איך מסתבכים על משהו כזה? אני באמת לא מבין. ובנוסף לזה שהוא קל, הוא גם ממש סופט, הוא לוקח המון דמג'. תראו את זה. הוא סופט אחוש שרמוטה, יש לו עמוד פואטרי באינסטגרם, זה כמה הוא סופט. אחי. הוא מתחנן למות. עוד מעט הוא יעשה את מה שידוע כביג בוי אטק. אולי שמתם לב שאמרתי את זה אצל רדן. אבל לכל בוס יש מתקפה גדולה ופלאשית שבתכלס היא פשוט אופנר לדמג'. זאת המתקפה שלו, הראש עם הסווינג, ואני יכול לתת לו פשוט כל כך הרבה דמג' אחרי זה. אני חייב לסתום את הפה. הקטע זה שכאילו... שאני בוחר הם מתים, אוקיי? כשאני באמת מתרכז הם מתים. אני הורג אותם. אבל הם לא צורכים את זה. הם פשוט חמודים כאלה וקשה לי מאוד לקחת אותם ברצינות.
אתם מבינים? כאילו, כשאני בוחר, הם מתים. זה... הדברים פשוט ככה. זה הסדר הטבעי של דברים. הדשא צומח, הציפורים שורקות, וכשאני בוחר שמשהו מת, הוא מת. איזי. פאקינג איזי. ועכשיו נשאר רק האח האוטיסט שלו. אין לך אפילו מגן. אתה כזה חנון. שב בשקט כבר. הוא לוקח אפילו יותר דמג', זה כזה עצוב, אני מרגיש כאילו אני מתבריין לילד אוטיסט. אתם ראיתם את הדבר היפהיפה שקרה כאן. זה היה מדהים. לא קשה לסוס שלך בירידה הזאת? בוא למעלה. אוקיי, אני יודע שאני אתחרט על זה, אבל אני רוצה לעשות פלקס וקניתי מגן חדש, אז אני אנסה לעשות לו פרי. הולי שיט. לטס פאקינג גו, תאכל זין. זה היה אחלה של מאץ', עשית עבודה מאוד טובה בלנסות לחיות. ג'י ג'י. איזי. אחרי הקרב החמוד הזה, אני חשבתי, אם לא הבלספמס בלייד, אז במה עוד אמיר ישתמש? ואת האמת שהצלחתי לחשוב על כישוף שמאוד יתאים לאמיר חצרוני. טיביאז סמנין. עם הכישוף הזה אמיר חצרוני יכול לקרוא לנשמות עתיקות של פלסטינים, ולגרום להם לדקור מישהו. אז הגעתי לאגם הקטן והחמוד הזה באלטס פלטו, ועשיתי שיחה בוגרת עם הטיביא המרינר. ובסוף החלטנו להגיע לעסקת חליפין. הוא ייתן לי את הכישוף של טיביאז סמנינג, ואני אתן לו למות. הסטף הכי טוב שאפשר להשיג עכשיו זה המדיורייט סטף. אז הלכתי שנייה לקליד, לקחתי את זה ואז הבנתי שאני צריך לעשות ריספק כי לא היו לי סטאצ לכישוף הזה. אז ירדתי שנייה לנוקרון, לקחתי את הלרוורטיר ואז החלטתי שאני אעשה את הבוס פייט הכי קל במשחק. חמוד. חמוד רצח. מה שעושים בבוס הזה זה פשוט מורידים הכל. בן תמותה טיפש. חושב שאתה מסוגל לפגוע בי. שב בשקט. אוי, זה קצת מביך כמה אני חלש בלי נשק. אז ככה זה מרגיש להיות הבוס. נייס. משם עשיתי את הריספק, שמתי הכל על פייט ואינטליג'נס, ועכשיו אמיר חצרוני מסוגל לקרוא לנשמות של לוחמי חופש פלסטינים שמתו. פו! זה לא רע. שמעו, אני מרוצה. אתם יודעים, הקרבות עם הטרי סנטינל היו קשים. אני שמח שאין כאן איזה גרסה משופרת שלו. אומייגאד, הוא קשה! לא זכרתי שהוא כזה קשה. אתה צריך להישאר בצד של המגן. אומייגאד. אני חייב להפסיק להיות גרידי. אני לגמרי יכול לנצח אותו בשנייה אם אני פשוט ארצה. אומי פאקינג גאד, למה לא התחמקתי? אני ראיתי את זה מגיע. הוא מפחיד אותי. הוא נכנס לי למוח. אני אגיד לכם מה, המצב הוא שהוא עושה לי וואן שוט עם כל מתקפה שלו. הפתרון לבעיה היא פשוט לא להיפגע. הנה, פייס 2. או, מוב מסוכן. איזה יופי, אתה מוציא עצבים. הולי שיט, אני מפחד כל כך. מכה אחת וזה נגמר. הוא מריח את הפחד שלי. הוא מחכה שאני אעשה טעות. ריסקי? יפה מאוד. לא! אני לא מאמין, הוא דפק לי פאקינג בונג. מה חשבתי שעשיתי ראנינג R2? מה, אני מטומטם? Oh my fucking god, אני שונא את עצמי. אני לא פאקינג מאמין, הסוס הבן של שרמוטה הזה.
יואו, בא לי להתאבד, באמת. לא מגיע לי לסבול ככה, אני עשיתי הכל מושלם. הולך ממש טוב. אני כנראה אצליח הפעם. Let's go. Easy, GG. ועכשיו חברים, רגע שחיכינו לו הרבה זמן, אמיר חצרוני נכנס להר הבית. הוא נכנס לעיר הבירה. רק שנייה ברצינות, הקפיטל זה אחד האזורים האהובים עליי בכל המשחק. באמת אזור שמעוצב כל כך טוב. אני רוצה לרצוח דברים. אחרי כל הרצח עם, אני נזכרתי שהסיבה העיקרית שהבאתי את אמיר חצרוני לקפיטל היא בשביל לשדרג את הנשק שלי. וכדי לעשות את זה אני גרמתי לאמיר חצרוני לרדת למקום הכי נידח בקפיטל, כפר קאסם. והסוורס זה כנראה הדאנג'ן הכי גדול במשחק, אני מת עליו, אבל ג'יזוס פאקינג קרייסט, הוא לוקח המון זמן. כאן גם הבנתי שזה קצת בעייתי שכל דבר בשלב הזה במשחק עושה לי וואן שוט. Oh my fucking god, הכל כל כך חזק. אז קפצתי לקיילד ולקחתי את הטיילזמן הכי שבור בכל המשחק, ואז הלכתי למערה הראשונה במשחק ונלחמתי בשני מזדיינים כאלה. אבל בתכלס לא הייתי צריך להרוג אותם בגלל שהמטרה שלי הייתה להשיג את הארד טרי פייבר, שזה מה שעשיתי. Oh my fucking god, לא ידעתי שזה כאן. איך זה הרג אותי אחי? טוב, יש לי סומבר סמיתינג סטון 8, זה משהו. שתבינו שנייה את הקנה מידה של הנשק הזה, רמה 6 היה מספיק כדי להשתין על כל המשחק המוקדם. רמה 9 זה מספיק כדי להשתין על המשחק בכל שלב. ואם כבר מדברים על שתן, הבוס הגדול הבא שלנו הוא זקן שעשוי מפיפי. גאדפרי זה הבוס השלישי האהוב עליי בכל המשחק, אני כל כך אוהב את המובסט שלו, זה מרגיש ממש כמו 1v1 נגד טרנישט אחר ברמה יותר גבוהה. ואני סופר מעריך בוסים כאלה, אבל מה לעשות שגם האלדן לורד הראשון לא חסין לאמיר חצרוני. צריך להבין מתי להתחמק ממנו, זה כל המשחק פה. יש לו המון אופנים לפאניש. מה יהיה מלאף אחד? אתה צריך לשתות קפה? מה קורה? אתה פגעת בי פעם אחת כל הקרב? What the fuck? אני ממש מאוכזב, אני זכרתי את הקרב הזה כהרבה יותר כיף. טיילזמן פאוץ', נייס. אני אהיה אתכם אמיתי, אני טיפה מפחד ממרגית, כאילו, לג'יט בוס קשה. כמו שאמרתי, מרגית לג'יט קשה. לפחות אני חי, זה משהו. I wonder. אני עדיין יכול לעשות את זה. הוא פשוט לא לוקח את זה יותר, כי אין טייקין אין שיט, ואני מכבד את זה. What the fuck is going on אחי, תרגע עם הפטיש. הולי שיט, למה לא התחמקתי? למה אני לא פוגע בו? הפטישים האלה נותנים לי כל כך הרבה מקום לנשום. הולי שיט, יס, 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 פייס 2. אחי, תרגע, כולם מתים בסוף. הולי שיט. אוקיי, עוד 4 פלסקים, אנחנו במצב ממש טוב.
איה! יצא לי איה עכשיו, לג'יט כאילו. אני חושב שיש לי את זה. הוא עושה את זה כל כך הרבה וזה פשוט חלון לדמג'. למה הוא לא חוטף סטאגר אף פעם? לא מאמין. אוקיי, יש לי את זה. עוד שתי פלסקים. בוא. וואו, מה זה, וואו! פו! זה היה יפהפה, אבל אתה חייב למות. עוד פלסק אחד. אוקיי, מניח ש... אפס פלסקים. צריך להיות סופר זהיר. אוקיי, יש לי זה. איזי. כל כך פאקינג איזי. גט גוד ג'י ג'י. אפילו בי ג'י יודע מה פאק יו, טו איזי. גט גוד אחי. כן, זה היה כל האמיר חצרוני באלדן רינג היום. לכו לראות משהו אחר. אגב, זאת הדמות הראשית שלי, קוראים לה גוואלד, והסקיל הכי טוב שלה זה להתאבד, אבל לא באמת.